מרצים אחרים שהם נזקקים לפאורפוינט, ואתה הפאורפוינט של עצמך. אתה נותן הדגמות תוך כדי הרצאה. שר כוח, אני מתכבד להזמין את המרצה השלישי, פרופסור יוסף טובי, שכפי שאמרתי בפתח המושב, זז לכאן מהמושב האחר, שהוא היה אמור לדבר בו. פרופסור יוסף טובי מוכר מדי מכדי להציג אותו, ובכל זאת אני כבר נעשיתי מומחה בלהציג אותך. זה פעם שלישית השנה שאני מציג את פרופסור טובי בכנסים, אז לכבוד הוא לי, פרופסור טובי הוא אחד מגדולי חוקרי יהדות תימן, אבל לא רק זה, זה רק אחד התחומים, אחד מתוך התחומים הרבים שבהם הוא עוסק, הוא מחשובי חוקרי השירה העברית היהודית בימי הביניים, וגם השירה הערבית בימי הביניים. לפני כשנתיים פרסם מאמר גדול וחשוב על אימר אל-קייס, כן, שמראה את יכולתו גם בספרות הערבית, והוא גם במה שקשור לענייני הכנס הזה, הוא חוקר, נעשה בשנים הרבות האחרונות, חוקר של יהדות טוניסיה, ותרם תרומה חשובה יחד עם אשתו ציוויה, שאמרתי קודם שהיא לא הגיעה לפה מטעמי בריאות, אנחנו מאחלים הרפואה שלמה, היא ביחד פרסמו ספר על ספרות הערבית של יהודי טוניסיה בין השנים 1850-1950, וידו רב לו, די אם תעיינו בערך עליו בוויקיפדיה ותראו את שפעת היבול שלו בתחומים שונים שבהם הוא עוסק. אני מתכבד להזמין אותו לתת את הרצאתו על הנושא זמנו וייחוסו של מנדיל בן אברהם בן זמרה, גילויים חדשים. לא, סליחה, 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 סליחה. לא, זה של אפרים חזן שלא הגיע גם כן, יש פה איזה מתאגדות של טוניסאים נגדנו היום שלא מגיעים. הרצאתו של פרופסור יוסף יובל טובי היא על הביקורת על החילון בקהילות הצפון בטוניסיה בכתבי ההנהגה הרבנית והחברתית. בבקשה, וסליחה על הטעות בכותרת. תודה רבה. אני אקרא את הרצאתי מן הכתב כדי שאספיק לומר מה שהתכוונתי לומר. בדומה לקהילות אחרות במרחב המוסלמי שהארצות שבהן חיו נכבשו על ידי המעצמות הקולוניאליות, גם על קהילות הצפון בתוניסיה, ואני מדגיש הצפון, ובייחוד קהילה תוניס הבירה, עברו תהליכים של חילון. אמנם יש להדגיש כי המונח חילון בהקשר זה אינו נושא אותה משמעות הידועה מן החברה הנוצרית באירופה ואף לא מקהילות יהודיות באירופה. הכוונה לכך שאין מדובר בחברה הנדונה, כלומר החברה היהודית בצפון טוניסיה, אין מדובר אם כן בתנועה רעיונית של התנגדות לדת ולמסורת, אלא התרחקות מהן וזלזול בקיום מצוות, ללא התנתקות רגשית מן השייכות ללאום היהודי ומתולדותיו. מכל מקום, בקהילת טוניס הועצם תהליך זה בשל אופייה הבינלאומי של העיר, שהייתה הגדולה בכל ערי צפון אפריקה ועיר הנמל החשובה ביותר שבהן. ואף הקהילה היהודית הייתה הגדולה ביותר מבין קהילות היהודים בצפון אפריקה. מקורות אירופיים שונים מן המחצית השנייה של המאה היוטט קובעים כי מספר היהודים בעיר היה כ-50,000, ואף שיש המגדירים אותה כעיר יהודית, לפי שרבים מעסקי המסחר היו שובתים בשבת, יום המנוחה של היהודים. הרכב האוכלוסייה במחצית השנייה של המאה ה-19 היה מגוון מאוד. מוסלמים שהיוו השדרה העיקרית מבחינה דמוגרפית, רכיב אחר או מרכיב אחר, צאצאי משפחות מוסלמיות שהגרו מספרד במאה ה-17, טורקים המקורבים למשפחת המלוכה של הבאים העות'מאנים, וכמובן יהודים שכאמור היה חלקם גדול למדי, והיו גם איטלקים ברובם מהגרי עבודה שהשפעתם נקרא גם מבחינה תרבותית, כגון הפעילות בתחום התיאטרון, אך גם ברכיב האיטלקי שמצוי בלשון הערבית המדוברת, ועל הכל היו גם צרפתים שהלכו והתרבו מאז הכיבוש הצרפתי בשנת 1881. אם כן, אנחנו רואים גיוון דמוגרפי גדול מאוד.
אף יש לתת את הדעת לכך שאף ההרכב הדמוגרפי של היהודים היה מורכב. היו הטואנסה, כלומר הטוניסאים המקוריים, היהודים, ממוצא ילידים מקומי, ולעומתם הגרנה או הליבורנים, צאצאי מהגרים יהודים מעיר הנמל ליבורנו שבצפון מערב איטליה, שהביאו איתם את הלשון האיטלקית ואת המנהגים של יהודי איטליה, ואף שמרו על זהותם במשך כל השנים. לגיוון הדמוגרפי ולמרכזיות הכלכלית של טוניס כנקודה הקרובה ביותר לאירופה במרכז הים התיכון, גררו אחריהם תופעות של חילון, אבל גם בעקבות הכיבוש הצרפתי. רק אז, ובעקבות פעילות אינטנסיבית ואגרסיבית של ממשלת צרפת, בהשתמשה לא רק בגורמי שלטון, אלא גם במוסדות תרבותיים כגון כיח, כסוכנויות לחיזוק מעמדה של צרפת וטוניסיה, רק אז נעשו תרבות צרפת ואורחות חייה דגם לחיקוי לרבים מבני הדור הצעיר של יהודי טוניס. ואני מבקש להפנות תשומת לבכם, כשאני אומר טוניס, הכוונה לעיר טוניס ולא לכל הארץ טוניסיה. כך נפתחה הדרך בפני החילון, כפי שהגדרנו לעיל בהקשר של יהודי טוניס, כן, התחיל החילון לשלוח שורשים בחברה היהודית בעיר הבירה. הביקורת על החילון הייתה משותפת להנהגה הרבנית המסורתית ולהנהגה החברתית שהחלה להתגבש באותה תקופה באופן עצמאי ובלתי תלוי בהנהגה הרבנית ובכלל בהנהגה הממוסדת. אך קודם שנבוא לדון בעצם הביקורת, מן הראוי לבאר בהקשר הזה לפחות את משמעות המונח הנהגה חברתית. אין הכוונה, כפי שכבר אמרתי, לארגון ממוסד שעמד בראש הקהילה, אם מכוח המסורת הקהילתית ואם מכוח השלטון הצרפתי, אלא לשכבה לא צרה של אנשי רוח שרובם רכשו השכלתם בבתי הספר של כיח, או שהיו בני משפחות זרות שרק סמוך לתקופה הנדונה השתקעו בטוניס, כגון אליעזר פרחי וצמח הלוי. אישים אלה הם שהיו מחוללי המהפכה התרבותית של יהודי טוניס והקהילות האחרות בצפון הסומכות לה והסומכות עליה. הם שנפתחו אל התרבות הערבית הקלאסית, ועוד יותר מכך אל תרבות אירופה ובעיקר התרבות הצרפתית. הם שיצרו את הספרות הערבית היהודית העשירה והמגוונת, שהפכה להיות כלי הביטוי העיקרי של יהדות טוניסיה במעט השנים שבין אמצע המאה היוטט לאמצע המאה העשרים. ומהם צמחו העיתונאים שיסדו עשרות רבות של עיתונים לסוגיהם, ורשימותיהם שמילאו את גיליונות העיתונים הללו, הם ששיקפו את חיי הקהילות היהודיות בצפון ושימשו להם מצפון ומצפן אנושי, לאומי ומוסרי. לשתי ההנהגות הללו, הרבנית והחברתית, כפי שהגדרתי אותה כאן, היה מכנה משותף שבידל אותן מן ההנהגה המסורתית בקהילות הדרום, שהייתה רבנית וחברתית כאחד. רוצה לומר, גם ההנהגה הרבנית בצפון, אפשר בהשוואת המרכיב הליבורני, לא התנגדו לרפורמות בחינוך היהודי ולא סיכלו את הקמת בתי הספר של כיח, כפי שעשתה זאת ההנהגה הרבנית בקהילות הדרום באופן נחרץ ועקבי, וללא כל פשרות עד העלייה לארץ ישראל לאחר קום המדינה. עם זאת, היה הבדל מהותי בסוג הביקורת של ההנהגה הרבנית בצפון לעומת זו של ההנהגה החברתית באותו מקום. בעוד ההנהגה הרבנית השקיפה על תהליכי החילון ותוצאותיו מנקודת מבט דתית מובהקת, שכללה אמנם את ענייני המוסר כחלק בלתי נפרד מן הדת, הרי ההנהגה החברתית התייחסה רק להידרדרות המוסרית כפי שהיא נראתה בעיניה ועל פי שיפוטה, ולא מתוך השקפה דתית. בחינה אחת לא תפסה מקום חשוב בביקורת של שתי ההנהגות הללו, הבחינה הלאומית, ובלשון יותר מפורשת היחס לציונות. ביטויה היה מוגבל למדי בצפון, בוודאי הרחק הרחק מתחת להשקפות האוהדות של רבני ג'רבה שבדרום עוד בראשית המאה העשרים בהנהגתו של הרב משה חלפון הכהן.
החשש מפני ההתבוללות עלה בעיקר על ידי חברת נצח ישראל, שנוסדה בשנת 1888, אומנם בזיקה ברורה למסורת ישראל, כפי שהעיד הסעיף הראשון במטרותיה, ואני מביא כאן את הדברים בתרגום מערבית. אם כן, מטרתה, הסעיף הראשון, לחשוף את האור הנסתר בתורת ישראל ולהודיע מעלתה לבריות כדי שיקורוה ויכבדוה ולא יוסיפו עוד לזלדל בה כדרכם. חלקו השני של משפט זה, כדי שיוקירוה ויכבדוה ולא יוסיפו עוד לזלזל בה כדרכם, מגלה למעשה את המניע העיקרי לחילון, התחושה כי באורחות החיים החדשות שראוי להן להתעצב על פי הדגמים של בני אירופה, אין מקום לדת, או לפחות אין לה מקום אחריע ובלעדי כמתחייב מן המסורת. אדרבה, החיים על פי מצוות הדת נראים מעטה בקרב חוגים לא קטנים של הקהילה, נראים כעניין שעבר עליו הכלח, שאינו תואם את המודרנה ואת הקדמה. ודאי, גישה זו לא הייתה נחלתם של כל יהודי קהילות הצפון, אבל חלקים נכבדים מהם נסחפו אחרי אורחות החיים החילוניות והמתירניות, תוך כדי הזנחה במידה זו או אחרת של ערכי הדת והמוסר, ובעיקר תוך, ואני מבקש להדגיש את העניין הזה, תוך כדי המשכות אחרי חיי החומר, הרעבתנות והנהנתנות. מאחר שהתגובות על ההנהגה של ההנהגה הריבונית לחילון, הרבנית לחילון, כגון בחוברת תשובה ישראל משנת תפרש ממבב 1886, כבר נידונו בעבודת הדוקטור המעולה של יובל חרוב משנת תפשין ג', הוא נמצא כאן, אז אוקיי, אז אני מודה לו בהזדמנות זאת על העבודה החשובה שעשה. אם כן, עבודתו היא האליטה התורנית של העיר טוניס בעידן המודרני 1873-1921, והיא נכתבה בהדרכתו של פרופסור ירון צור. אם כן, מאחר שהתגובה של ההנהגה הרבנית לחילון כבר נידונה בעבודה החשובה הזאת, וקדושו הדברים שאני אומר אותם להלן בעיקר לתגובות הקשות של ההנהגה החברתית, כפי שהגדרתי אותם מקודם, לתופעות הללו, וכפי שהם, הביקורת הזאת באה לידי ביטוי ביצירות הספרותיות של אנשי הרוח שהשתייכו להנהגה זו. והיצירות האלה כולם היו חלק מן הספרות הערבית היהודית. ולכן אומר כאן כמה דברים על הספרות הזאת. מראשיתה הייתה הספרות הערבית היהודית בתוניס מיועדת להרחבת האופקים של בני הקהילה אל ההשכלה הכללית שמעבר לתחומי הידע המסורתיים. אם לספרות הערבית הקלאסית, אם לספרות הצרפתית ואם לספרות ההשכלה היהודית במזרח אירופה. זאת בעיקר בפעילות אינטנסיבית של תרגומים לערבית היהודית בלהג התוניסאי. אבל כבר בראשית שנות ה-90 למאה ה-19 מתחילה להיווצר אסכולה של ספרות מסוגות חדשניות שונות שעיקרה התייחסות אל המציאות של יהודי טוניס בדרך כלל מתוך ביקורת קשה על ההידרדרות המוסרית. דומה שאנשי הרוח שכבר היו כאמור חניכי המודרנה הביטו בצער רב בתוצאות הלוואי השליליות של הפתיחות התרבותית והחברתית ונחלצו לבקר את בני עדתם מתוך כוונה ברורה להשיב דברים לתיקונם. זאת אמנם עשו ללא כל סמכות קהילתית או שלטונית ואף לא באופן מאורגן, כי אם מתוך תחושה עמוקה של אחריות לאומית וחברתית שעליהם לשמש מצפן לחברה ההולכת ומדרדרת לנגד עיניהם ומאבדת את הערכים החברתיים של עם ישראל מקדמת דנה. אחד הנושאים המבוקרים ביותר בספרות הערבית היהודית בת הזמן היה מה שנקרא בערבית בלשון של יהודי טוניסיה אטירה, תת יוד רש ה. מילולית הכוונה לפזיזות וקלות הדעת, אך המכוון כאן להתפרקות מערכי המוסר ובייחוד המתירנות המינית. לפי מיטב ידיעתי, אין דומה לתופעה זו בכל קהילות ישראל במהלך המפגש עם המודרנה האירופית. במרוקו במאה ה-20 היו הרבה אוקיי, אני מדבר כרגע על אבל יש קהילות ישראל
נשמע את המשך הדברים. דברי תוכחה קשים בעניין זה שישמעו הרבנים בקונטרס שובה ישראל, שאומנם נתפס ב-1886, אבל נכתב כבר בשנת 1883, מלמדים, וזו נקודה חשובה שאני רוצה להדגיש אותה, שתופעה זו אינה דווקא תוצאה של הכיבוש הצרפתי בשנת 1881, אלא, ושימו לב רבותיי, של התרבות האוכלוסייה האיטלקית בתוניס וסביבתה מאז נחתם בלגולט, עיר, עיירה הסמוכה לתוניס, אני תכף אומר עליה כמה דברים. אם כן, נחתם בלגולט בשנת 1868 החוזה כלכלי בין טוניסיה לבין איטליה, כל זה לפני הכיבוש הצרפתי. לגולט, השם המקורי של העיר היה איטלקי, מפני שהיא נוסדה על ידי איטלקים, שמה היה גולטה. יש כאן מישהו מאיטליה ובוודאי יודע דברים את הדבר הזה, משמעות המילה גולטה גרון, ובהשאלה מעבר. ומכאן השם הערבי של העיירה הזאת, חלק אלוואד, גרון הוואדי. בעקבות חוזה זה של 1868 התעצמה והלכה ההגירה האיטלקית לתוניסיה, ולגולט הפכה להיות מרכז למהגרים האיטלקים שנעשו בה רוב מכריע מבחינה דמוגרפית ותרבותית, אך גם מקום מועדף ליהודים שביקשו לצאת מן השכונות המסורתיות בעיר תוניס עצמה. כך למשל, על פי נתונים שהביא פול סבג בספרו המונומנטלי על טוניס באשר לאוכלוסיית לגולט בשנת 1921, מתוך כ-6,000 תושבים היו 2,500 איטלקים, 1,500 יהודים, 800 מוסלמים, 780 בערך צרפתים וקרוב ל-400 מלטזים. אם כן, הרכיב האיטלקי היה הגדול והחשוב ביותר. אופייה האירופי של העיר, מרכזי הבידור והמסעדות, עשאוה גם למקום נופש קיץ פופולרי מאוד לתושבי טוניס, כפי שיעידו ספרי הזיכרונות של יהודי טוניס, כגון זה של ז'קלין ביסמוט, לגולט, כל היסטואר, סט היסטואר אנקלה דוי, אקון אתי פטי. זאת אומרת, איזה עיר, איזה היסטוריה הייתה שם בעיר, הייתה לעיר לגולט. אם כן, בלגולט נפגשו יהודי טוניס עם ערכים חברתיים שלא היו מוכרים להם קודם לכן, לא מן החברה היהודית ולא מן החברה המוסלמית הסובבת. תיעוד נאמן ומפורט העולה בקיצוניותו יותר מאשר בכל יצירה אחרת בערבית יהודית, תיעוד לחיי השעשועים המתירניים בלגולט, מצוי ביצירה שנקראת קינת הטירה ואלפסד פי תוניס וחלק אלוואד, ובעברית קינת הבזיזות וקלות הדעת בתוניס וחלק אלוואד, שמחברה הוא ניסים גז. היא נתחברה כנראה בשנות ה-20 במאה ה-20, לא צוין שם התאריך. בשער הקינה נאמר עוד כך, אני אקרא את זה בערבית קודם, קינה על הטירה ואלפסד ואלנסה ואלטפלת ואלהג'אג'ל ואלשרלסטון ואלבלוקבוטון. קינה על הפזיזות וקלות הדעת וההשחתה והנשים והנערות והאלמנות ועל צ'רלסטון והבלוקבוטון, אלה סוגי ריקודים של אותם ימים. דרך אגב, קינה זו אינה מצויה ברשימת הטל, ובידינו יש צילום שקיבלנו מתי אותו פרופסור פול סבג שהזכרתי מקודם. הקינה פותחת בהתייחסות ישירה אל חלק אלוואד. אני שוב אקרא את הדברים בערבית ואתרגם. פיל חלק אלוואד אדוניה מחליה מן הטפלת ונסואן יחרג'ו ידולי שהוא סבח ועשייה כל שי יקבלת נעריין. בחלק אלוואד, כלומר בלגולט, העולם חרב בשל הנערות והנשים. הן יוצאות לטייל בוקר וערב, כל דבר לנגד עינינו ערום, מתייחס ללבוש של אנשים. בהמשך דבריו מעמיד המחבר על השינוי הקיצוני שחל בהתנהגות אנשים בזמן החדש. לנשים היהודיות הכל מדבר. סליחה? יהודיות הכל מדבר על יהודיות. כאן את קבל,
المرأة مستورة ولا حد يظنها بالعين كانت تخاف على أنورها تغطي من الرقبة للرجلين وأما اليوم مكسورة توري سلعتها اليهود نصارى ومسلمين تحب تبقى بينهم مفخورة ورميين فيها العين. ترجم لفنيم هيتها إيشا مجنت مستيرت ואף אחד לא ראה אותה בעין, הייתה חוששת לכבודה, מכוסה, לכבודה מילה בצרפתית, אונור או באיטלקית, מכוסה מן הצוואר ועד הרגליים, אבל היום היא מבוזה, מראה סחורתה, סחורתה זה מחמדיה, מראה סחורתיה ליהודים, לנוצרים ומוסלמים, רצונה לשבת ביניהם מהוללת והם נותנים בעין. תיאורים דומים בלשונות דומות הביא אותו מחבר בקינה אחרת משלו בלי שיתייחס דווקא ללגולית. מחמת קוצר הזמן לא אוכל במסגרת זו להרחיב עוד אל ההשפעה הגדולה של תרבות איטליה על טוניסיה עוד מן המאה ה-9, המאה ה-16. אך רק אומר כי כבר במהלך המחצית הראשונה של המאה ה-19 החלה פעילות תיאטרונית בטוניס והשפעה איטלקית ואף בתי הספר האירופיים המודרניים הראשונים היו איטלקיים. לא יפלא איפה שכבר בראשית שנות ה-80 וליתר דיוק בשנת 1883 מתכנסים רבני טוניס ומעלים את האשמות החמורות בעניין ההתנהגות המינית של בני קהילתם. ואם ניתן לכאורה להסביר את חומרת האשמות הללו באופיים של דברי תוכחה נאמרים על דרך ההגזמה והקיצוניות, הנה באות היצירות בנות הזמן בערבית יהודית ומאששות אותן. בכלל, האהבה מהווה אחד הנושאים האהובים ביותר על היוצרים בספרות הערבית היהודית. זאת לא רק בסוגת הגניית שתחילתן היו מיובאות ממצרים ואחר כך נתחברו כיצירות מקוריות של יהודי טוניס שבוצעו בבתי הקפה וכהקדמה להצגות התיאטרון וכולן סובבו על נושא האהבה הרומנטית הרגשית כמנהג הימים ההם, אלא גם בסוגות האחרות ובעיקר בקינות. אני תכף אסביר מה הכוונה בקינה. עשרות קינות נכתבו על מנהגי נושא האהבה החל כבר ב-1888 וכמעט כולן כביקורת סטירית על המנהגים הנפסדים החדשים. אך יש לתת את הדעת שלפחות ב-18 קינות מתוך עשרות שעוסקות בנושא הזה המילה אהבה מופיעה שם לא בצורה הערבית חוב ולא בצורה הצרפתית אמור אלא דווקא בצורתה האיטלקית אמורה. והדבר מתקשר כמובן לרכיב האיטלקי העשיר בלאג הערבי המדובר בפי יהודי טוניסיה, כפי העולה ממחקרה של רעייתי דוקטור ציביה טובי בנושא זה. להלן שמות כמה מן הקינות הללו. קינת אל אמורה אל מפחורה פיסוק כתיב נוטראווי وترمواي الجديد وهي تنعد جميع مقاعد يجرى من عشقات وقبلات وانعزاب وطفلات في حومة سوق التبن. ترجم كيناتها أهواء مهللة بشوك التبن והרכב את הקלה החדשה, זה הטרמוואי, והיא מתארת את האהבות והמפגשים המתארים עכשיו בין רווקים ובנות בשכונת שוק הטבן. קינה אחרת, קינת אל-אמורי בתזכית פיל ג'בנה, והיא תזכור על הניסה אל-חאינת אל-לדי לם יעמלו אל-קדר לרג'להם בעד ממתהם. קינת האהבה הבזויה בבית הקברות, וזה מוטיב ידוע קדום מאוד שמופיע בספרות הלטינית ובספרות העברית מימי הביניים. קינת האהבה הבזויה בבית הקברות היא מספרת על הנשים הבוגדניות שאינן מכבדות את בעליהן לאחר מותן. קינה אחרת, קינת אל-הג'אלה, הג'אלה זה אלמנה בלהג של יהודי טוניסיה. קינת אל-הג'אלה אל-עשיקה ובנתה אל-חדקה, תתקלם על אל-הג'אלה אל-ידי עשקת רג'ל בנתה ופיל אחר חבת שרקה פיה חרפה סחיחה וקעת פיטוניס. קינת האלמנה החושקת וביתה פקחית
מספרת על האלמנה שחשקה בבעל ביתה, ולבסוף ביקשה להשתתף בו. סיפור אמיתי שאירע בתוניס. זה מזכיר לנו הרבה סיפורים מדקמרון. אז אני, אוקיי. אני הולך לקראת הסוף, כי אפשר להאריך או להאריך בעניין הזה. אם כן, אני רוצה רק להזכיר יצירה אחת שנקראת בשם של צמח הלוי. צמח הלוי, אין לי זמן לדבר עליו עכשיו כאן. הוא כתב יצירה שנקראה בשם תיאטרו אמורי, כן? והיא נתפסה ב-1893. היצירה הזאת, תיאטרו אמורי, אינו מחזה על נושא אהבה, כן? אלא זה לסאטירה, כן? על שני דברים. קודם כל, על נהיית יהודי טוניס אחרי הצגות התיאטרון, שכמנהג הימים ההם באירופה היה אחד הסמלים החשובים ביותר למודרניות של יהודי טוניס, אבל זו גם סאטירה על האהבה. אבל לא רק התיאטרון והאהבה הם העניינים היחידים המבוקרים ביצירה, כן? הוא מתייחס להרבה דברים, לעניינים שונים. למשל, הפנייה של מחפשי האהבה אל המרפאים העממיים וכותבי הקמעות לסוגיהן, ואפילו הפנייה לרופאים המדופלמים מבתי הספר לרפואה באירופה. שנית, על כך שבקהילה פשטה התופעה של פנייה אל דורשי מזור לתחלואים מסוגים שונים שפונים אל בעלי סגולות על טבעיות, כן, וביניהם הוא מזכיר שני סוגים מהאנשים הללו, שדרים שבאים מארץ ישראל ועוברי דרכים ממרוקו. והוא גם מבקר באותה יצירה את הצביעות של נשיא חברת נצח ישראל, שהוא עצמו, צמח הלוי, נמנע עם חבריה על כך שהם דואגים רק לעצמם ואינם נותנים דעתם לעניים. ולבסוף הוא מבקר גם את החינוך היהודי המסורתי הקלוקל לדבריו בתלמוד תורה, תורה אור, שנוסד ב-1885 ושלכאורה אימץ שיטות חינוך מודרניות. כללם של הדברים, זה סיכום. היצירה הזאת, תיאטרו אמורי, כמו יצירות אחרות, היא אולי המבע הביקורתי החריף ביותר של חוגי המשכילים היהודיים בתוניסיה על חברתם. אף ואפשר דווקא משום שאותם חוגי המשכילים לא נמנו עם ההנהגה הרבנית המסורתית ועם ההנהגה הקהילתית הרשמית. בשונה מן החיבורים הרעיוניים של תשובה ישראל, נצח ישראל ועוד חיבור שלא הזכרתי אותו מקודם, בא זמן הישועה, שבהם הובעה ביקורת על החברה היהודית בתוניס בהתאם לאידיאולוגיה של הארגונים שעמדו מאחוריהם, מאחורי הארגונים האלה, כן? כל אחד לפי טעמו, הרי מחברי הקינות והסוגות הספרותיות האחרות ביקרו את כלל התופעות הקלוקלות שנבעו מן הנהייה המזויפת והשטחית אחרי המודרנה, שהם עצמם היו נושאי, כלומר המבקרים הם היו עצמם נושאי המודרנה, אבל ביקרו את התופעות הנלוות השליליות. לא החילון בלבד כי התרופפות המחויבת לדת ולמצוותיה היו נושא לביקורת, אלא תופעות שליליות בבחינות השונות של החיים. הגדיל לעשות אותו צמח הלוי, דרך אגב, שהוא בן למשפחה שמקורה בברודי שבאוקראינה של היום, ומשפחתו התגלגלה, לפני שנולד התגלגלה לגיברלטר, שם בילו כמה שנים, ורק אחרי זה הם הגיעו לטוניס. הוא כבר היה יליד טוניס. אם כן, הגדיל מכולם לעשות צמח הלוי, שהיה מעמודי התווך של המשכילים בקהילת יהודי טוניס, שלא נרתע מלבקר גם את המנהגים המסורתיים של קהילתו ואף את מוסדותיה הקהילתיים. תודה רבה. תודה רבה.
תודה רבה לפרופסור יוסף יובל טובי על הרצאתו, ויש לנו לא הרבה זמן, אבל משהו כמו 5-7 דקות לקצת הערות ושאלות. בבקשה, את רצית כבר קודם, כן. קודם כל הייתי מוגבל, יום שלם אני יכול לדבר על המנהגים שלנו, ולמעשה מה שכתוב מעגל החיים לא דיברתי רק מראש השנה. אני אגיד לך יותר מזה, בערך 3%, 3 מכל 100 אנשים בתפילת היו צמים 6 ימים ו6 לילות רצופים ממוצאי שבת עד ליל שבת. גם בתוניסיה וגם בלוב. אבל לא בתפוק. אבא סאלי זכר צדיק לברכה היה עושה את זה. אבא סאלי הוא שבר את שיא השיאים שעשה את זה לפני בר מצווה. צם 6 ימים ו6 לילות רצופים. 40 יום ו40 לילה רוב הנשים בחודש שלו צמות. ויש גם שני וחמישי. ונודע לי ששני וחמישי גם המוסלמים צמים. יש איזה סונה באסלאם שעל מוחמד ומשהו כזה שאמר לצום שני וחמישי, זה מעניין. בכל אופן זו תופעה מאוד מסקרנת. עד היום בארץ יש כמה, נרשמתי בספר של הוצאתי על קהילות תפילת, שמות של לפחות 100 אנשים שעשו את הצום הזה. טוב, נעבור לשאלה הבאה, בבקשה דוד. הערה ושתי שאלות, הכל לפרופסור טובי. אז הערה הראשונה זה שאני חושב שאת הטקסטים האלה שהבאת בערבית יהודית השאלה הנוספת זה בעצם האם אנחנו יודעים על טקסטים גם בצרפתית או איטלקית שנכתבו. בעצם הצגת מה שיובל כתב בעצם בעברית, וכרגע הצגת לנו בערבית יהודית, ואני תוהה אם יש לנו בעצם גם בצרפתית ובאיטלקית. כן, יש צרפתית של רופא בשם שאול שמלה. כן, כתב חוברת צרפתית, כרגע אני זוכר מה שמה. הוא היה רופא, מבקר בשנות ה-30 זה יצא, מבקר בצורה קשה מאוד את כל דבר בקהילת טוניסיה. הספר הזה מתורגם עכשיו לעברית, בעזרת השם יצא לאור. אבל כך שגם בצרפתית נכתבו דברי ביקורת קשים. לעניין המגזרי, אתה צודק, מאחר שנשים לא כתבו יצירות באותה תקופה, אני מניח שהם היו אולי מבטאים את הדברים בצורה אחרת. יכול להיות, אבל אין כל ספק של תראה, יש גם ביקורת על הגברים. למשל, יש יצירה שנקראת בשם קסת הטפלה דיאמנטה, ושם רואים איך הגברים מפתים את הנערות. ברור לנו שדבר עבירה, כמו שאומרים על טנגו, צריך שני אנשים. אז גם בעניין הזה. פרופסור מיכאל אביטבול. זה יותר משמעות. אבל שאלתי, מה זה יותר הרע? החלק הזה, מה ששאל אותך, מי הם הקוראים ומה ההשפעה של הסיפור הזה? שמה הדברים האלה? מי היו הקוראים? כן, עד כמה, סוג הקוראים, מה כמות הקוראים, כי אחרת כל הדיון הזה יהיה ממש דיון סיפורי, כלומר,
חלק מהשירים שאתה מתחר הם למעשה שירים שאפשר ליצור גם בסיפורת העממית המוסלמית ושל אותה תקופה וגם של תקופות אחרות. למשל, התיאור על האישה, כלומר, זה אפשר ליצור גם במרוקו, גם באלג'יריה, זה גם, זה הפך גם לשירים, ממש לשירה העממית, וזה אולי מראה על אינטראקציה, כן, ובימי הרדיו זה היה ברור, כן, אבל כאן אנחנו מדברים על תקופה אחרת, כאן על אינטראקציה די מעניינת, כן, כלומר, בין הסוגים האלה של צורך. אוקיי, אני אשיב קודם כל על העניין של מי היה, מי היו הקוראים. הקוראים היו כל הקהילות, בני הקהילות היהודיות בצפון טוניסיה. אנחנו יודעים שהקהילות הללו הגיעו אלינו הרבה פעמים כשהן כבר ממורטטות. זאת אומרת, אנשים קראו בהם הרבה מאוד. שנית, בתוך הקהילות עצמם יש פרסומת ויש הערות שמראה שהצריכה שלהם הייתה עצומה. ומדובר לפחות ב-250 יצירות, אני מדבר רק על הקינות, 250. מה שהטל רשם בספר החשוב שלו, הוא לא כולל את הכל. אני רק הזכרתי קינה אחת שאנחנו קיבלנו אותה מפול סיבר לפני כ-15 שנים או משהו כזה, ויש באוסף המצולם שלנו, יש הרבה קינות שלא נמצאות אצל הטל. כל זה מראה שחוג הקוראים היה רחב מאוד. לגבי הסוגה הזאת, בספר שלנו של ציוויה, רעייתי ושלי, על הספרות הערבית היהודית בתוניסיה, עשינו השוואה לסוג שהיה מקובל מאוד בספרות הצרפתית באותה תקופה, בלדה. שזה היה תגובה לחיים, למציאות של החיים, והיו תולים את זה על קירות וכן הלאה. זאת אומרת, ודאי הייתה כאן השפעה. כן, אני לא... אדרבה, אני מחזק את מה שאתה אומר, אבל מה שחשוב לומר, שזה שיקף את המציאות והצריכה של היצירות הללו הייתה עצומה. בצפון ולא בדרום. נשארתי על ההשפעה של השירה העממית המוסלמית. של אהבה אדרבה בצורה רומנטית, בצורה של הערכה, כן, לאהבה גדולה של צעירים וכן הלאה, אבל אין שם ביקורת סטירית או סרקסטית מסוג מה שאנחנו רואים כאן. פרופסור יוסף שטרית ואחר כך אופרה. אני זוכרת שלמדתי אצלך, יוסי, שירים, שלימדת אותנו באוניברסיטה העברית על השירה הערבית-יהודית בצפון אפריקה, היו בוודאי. אני ידעתי שהוא הולך, אני זוכרת שהוא לימד אותך. אבל פה אני אתייחס, כל מה שאמרת נכון מבחינת הקריאה על פני השטח של הדברים. אבל העובדה שחיברו כ-300 שירים כאלה, זה לא ביקורת חברתית, זה ביקורת בשביל הכיס שלהם. זה הזין את כל המפעל ההכנסות שלהם. האמביוולנטיות של המחברים כל כך צועקת לשמיים. מצד שני הם מבקרים, מצד שני הם מהללים ומשבחים את הפתיחות, את זה ואת זה. כלומר, זה אין כל מקום להשוואה בין שובה ישראל של רבי יהודה ג'רמן, שכולם הסתכלו עליו כמשוגע. דרך אגב, תקרא את העיתונים של אותה תקופה, הוחרם על ידי כל הקהילה ממש, ויש עליו הרבה כתבות. גם אי אפשר לקחת את זה בתור יצירה ממש חברתית של כלל הקהילה. אלה עובדות של יהודה ג'רמן, שמאוד מאוד ביקורתי, הוא ביקר כל דבר, כל דבר שזז מפני שהוא כנראה לא שכח שהוא עברו ימי הביניים מאז. הוא בבילוב. בוודאי.
כל היוצרים האלה ניזונו מהטקסטים שהם כתבו. הם פשוט... אני לא מבין, לא מבין מה אתה אומר ניזונו, מה הכוונה ניזונו? זאת אומרת, זה היה פרנסה שלהם, הם, זו היה, זה הייתה... לא יודע על סמך מה אתה אומר, זה אין לך שום... אני אגיד לך על סמך מה. אין לך שום... על סמך מה? על סמך תקרא את כל הפרסומות בכל העיתונים, גם בתוך החוברות האלה, שבהם מפרסמים את זה. בואו הנה תקראו ותמצאו, ואם תקרא את כל הפרסומות על זה, תמצא יותר מ-300 קינות, ולא רק קינות, אלא גם מלזומת. זה עניין אחר, אוקיי. וזה לא, זה בכלל, זה ז'אנר ספרותי, שכמו כל ז'אנר ספרותי, הוא מזין את עצמו, אבל זה לא ביקורת חברתית, גם לא הייתה להם כל כוונה, וגם לא הייתה להם כל עוצמה קהילתית, כדי באמת לתקן דברים, הם לא רצו לתקן להם. אוקיי, אני לא... יוסי, אני לא יודע על סמך מה אתה אומר, אין שום בסיס למה שאתה אומר. הדברים מסתדרים... רגע, תן לי להשיב. הדברים מסתדרים עם הידע שלנו על קהילת טוניס, על טוניס בצפון, והדברים מתועדים גם במקורות אחרים, כך שזו בוודאי ביקורת חברתית, סטירית, ואי אפשר לומר ש... כפי שאתה אומר, 300, לא יודע אם היו 300, אני חושב יותר קרוב 250, נכתבו יצירות רק בשביל בשביל הכיף או בשביל הפרנסה של המחברים. אותו דבר קרה בשנות ה-30, 40 ו-50, כמו שהזכיר עופרה, במרוקו. אמנם לא בכמויות אדירות כאלה, בעשרות, ואני מתכוון לפרסם את השירים האלה בקרוב, בחיבור שאני מקדיש לשירה הערבית היהודית במרוקו. בבקשה, פרופסור רובן סיר, בבקשה, להעיר, רוצה להעיר הערה? בבקשה. אני חושב שזה יהיה הערה, ממש לא שאלה. אני מרגיש כאן זר, אני מתעסק במה שצריך, ומתעסקתי בעיקר בעיראק. השאלה ש... רבותיי, הפסקה עוד לא התחילה. רבותיי, שם, מרחוק, זה מפריע. אני שואל את עצמי, איך זה קורה שבמצרים, באיראן, בסוריה, בלבנון, אנחנו מוצאים את האינטראקציה בין הסביבה היהודית לסביבה המוסלמית, כאשר הסביבה היהודית מאמצת גם את השפה הערבית הספרותית. וכלומר, זה בולט מאוד באיראן, אבל קיים גם במקומות אחרים. עכשיו, אני מבין שצפון אפריקה זה שונה, כי יש שם השפה איטלקית וצרפתית, והערבית אולי שם עכשיו לא לומדים בית ספר תיכון, אבל איך זה שאנחנו לא מוצאים אפילו סופר, משורר אחד שכותב בעת החדשה בערבית ספרותית. זאת אומרת, זה משהו שממש... לא בשירה, אבל בעיתונות כן. בדקתי גם את העיתונות, והתקשה מאוד למצוא עיתון בערבית ספרותית ממש. זה נכון. יש, היה ניסיון אחד, יצא כמה גיליונות, אבל אני כתבתי על זה, למה הערבית היהודית בתוניסיה הפכה להיות השפה, שפת הביטוי לכל שכבות הקהילה. אבל מישהו מזלח לספרותית, גם לא בתימן דרך אגב. גם לא בתימן, לא מוצאים את זה. אם יורשה לי שאלה קצרה לרב פרופסור משה עמאר, בקשר לפולמוס של הרב חליפה בן מלכה, שאתה מזכיר, שתי שאלות. השאלה, האם הוא מתפלמס רק עם הנצרות או גם עם האסלאם, או שהוא נזהר? יש לו שאלה אחת עם האסלאם. והפולמוס שלו עם הנצרות הוא עיוני בעצם, נכון? לא עיוני, הוא יש... מעשי. לא, הוא כן, עשי. אבל הוא, זה משקף ריאליה של חיים עם נוצרים? לא, משקף את הספרות הנוצרית, את האמונה הנוצרית. כן, אבל זה לא תולדה של איזה חיים בסביבה נוצרית, זה הכל עיוני, זאת אומרת, זה עיוני. כן, בבקשה. זה כן משקף ריאליה, האזור הזה, אתה מדבר, זה האזור שקודם כל בעל השפעה, מאוד חזקה נוחות פורטוגלית, וגם מהשמות של היהודים, אנחנו עושים דבר לשמות של הנוסים, שבאו והאזור היה אזור כניסה של הנוסים במיוחד התקופה, ובמרוקו, גם משפחת מנטל שהזכרת, ובמיוחד המשפחה של דונה גרס, נכון, כל אחד יודע. וזה, כפי שאנחנו יודעים, במיוחד הנוסים של הבא ה-17, הם באו עם לא רק ידע, אלא גם עם כמה ימונות מהשמות אמיתיות, ולכן, בתכוניות, שהוויכוח שלו, שהידע שלו על הנצרות, בא, אם אפשר לומר... הוא בעצמו כותב שהוא למד את זה מהקשר שלו עם
במרוקו. כן, וגם התגובה של הקשרים, כן, של האזור הזה עם אמריקה. כן, שם כן, זה כן. ובין היתר באמצעות האנוסים, או אלה שהיו מוצר נוסים שראו מעולה, וגם את טמסקי, אותם אתה מתמרקד, כן. יש בהחלט הקשר היסטורי מאוד מרתק, שגם מחזק את מה שאמרת. שאלה, השואל האחרון ירון צור, ואז נצא להפסקה, כן, קצרה, כן, של פחות מ-10 דקות, כן. שאלה, יש לי הרגשה שאנחנו, מה שקשור לידי טוניסיה, כל פעם מגלים סוג אחר של מקורות, והתמונה עדיין איננה מלאה. אז היה זמן, כשאני עשיתי את המקורות שלי, גילינו את המקורות של אליאץ. ואחר כך התחלנו לגלות את הכתיבה של המסכנים בעברית ועברית מזרח אירופה. ועכשיו אנחנו בשנים האחרונות מגלים את הספרות העממית. אני מוכרח לומר שעדיין יש לי תחושה שכל זמן שלא ממצא את העיתונות ולא ממצא באמת את הספרות העממית, ובכלנו גם העבודה של של פרופסור טובי ורעייתו והעבודה של פרופסור יוסף שטרית היא חיונית. אנחנו לא נוכל באמת להגדיר מה אנחנו רואים שם. והנושא של הקינה, האם היא תופעה מיוחדת, האם אפשר להשוות אותה לדברים אחרים או לא, זו שאלה שאני שואל את עצמי כבר הרבה שנים. האפשרות להסתכל באמת על זה כהשפעה אירופית. זה למעשה סוג של עיתונות, פרה-עיתונות, פרום-עיתונות. זה סוג של דתיים שמותרים גם בגרמניה וגם באנגליה וגם בצרפת, בצרפת באופן מיוחד וגם באיטליה. האם זאת השפעה משם או שזו השפעה ממקומות אחרים? ואז האם אנחנו צריכים להסתכל על זה כסוג של עיתונות בראשיתה? ואז ההסבר של פרופסור שטרית, שאנשים ניזונו מזה, מובן יותר. מצד שני, האם זה באמת משם, ומה המשמעות החברתית של הדבר, שאתה הבאת, אני מוכן לומר שאני עדיין מגשש בנושא הזה בהפרדה, ואני חושב שלא נוכל לדעת, כל עוד אנחנו לא מצינו את העיתונות שהיא המקור הבא, העיתונות הערבית יהודית, גם הכל הבא למחקר שלנו, כנראה לא נדע. תודה רבה לכל השואלים וכמובן לדוברים עצמם ולקהל הער והמשתתף. יש לנו הפסקה קצרה שתימשך 8-9 דקות, וב-11:30 נתחיל את המושב הבא. תודה. תודה רבה. יישר כוח.